2449 שנים לבריאת העולם, העם מסרב להיכנס לארץ המובטחת. בכי של חינם, חטא המרגלים, והתוצאה היא 40 שנה במדבר. מתי זה מתרחש? בתשעה באב. 3338 שנים לבריאת העולם, חורבן בית המקדש הראשון על ידי נבוזרדן, שר הצבא של נבוכדנצר. מתי זה מתרחש? בתשעה באב. 3828 לבריאת העולם, בית המקדש השני נחרב על ידי טיטוס, על ידי הרומאים. מתי זה מתרחש? בתשעה באב. 65 שנים לאחר מכן, 3895 שנים לבריאת העולם, מסתיים מרד בר כוכבא, חורבן ביתר, דם נשפך כמים, הרוגים, פצועים, העם נמצא בשפל. מתי זה מתרחש? בתשעה באב. שנה לאחר מכן, הרומאים לא מסתפקים בחורבן הבית השני, הם הולכים וחורשים את העיר. הם לא משאירים סממן אחד, הם רוצים למחוק כל זכר וכל שארית שקשורה לבניין בית המקדש. מתי זה מתרחש? בתשעה באב. 1290 שנה למניינם, מה שנקרא באנגליה גירוש יהודי אנגליה, הגירוש הראשון שמגרשים יהודים בגלל היותם יהודים. מתי זה מתרחש? בתשעה באב. 1492 הגירוש המפורסם, גירוש יהודי ספרד, הגירוש הסופי מתרחש בליל תשעה באב. תש"ב, 22 ביולי 1942, האקציה הגדולה, מאות אלפים של יהודים נלקחים מגטו ורשה ישר אל מחנה ההשמדה טרבלינקה. מתי זה מתרחש? בתשעה באב. אחים יקרים, כל זמן שלא נבנה בית המקדש כאילו נחרב בימיו, ואנחנו הרי יודעים, גם חווים, שהסיבה לחורבן הבית זוהי שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? שמישהו עושה לי משהו, זה לא שנאת חינם. שנאת חינם פירושו של דבר, אני שונא אותו בלי שום סיבה. למה לשנוא בן אדם בלי שום סיבה? כי הוא חושב אחרת ממני, כי הוא חולק על הדעה שלי. פתאום הדעה שלי מתערערת, פתאום אני מרגיש לא בטוח בעמדה שלי, כי מישהו חושב אחרת ממני. אבל שמתבוננים לעומק, אם מנסים טיפה לחשוב על הדברים, עצם המציאות הזאת, שהפרצופים שלנו שונים, כמו שכתוב ברמב"ם, הדעות שלנו שונות. חילוקי דעות זה דבר מאוד לגיטימי. הבעיה היא לא בחילוקי הדעות, כמו בקבלת האחר. לקבל את עצם העובדה שיש בית שמאי ויש בית הלל, יש דעות חלוקות, ומותר לו לחלוק עליי, וזה בסדר גמור, וזה לא סותר את מה שאני חושב. וזוהי בעצם העבודה שלנו, פעם בשנה, לפחות פעם בשנה להתעורר לה ביום הזה, בתשעה באב, ביום שמחזיר אותנו אחורה 1957 שנים לחורבן בית המקדש, לעשות חשבון הנפש, לנסות לראות ברדיוס שלנו לפחות, איפה אנחנו יכולים לשפר בעניין של שנאת חינם. אבל יבוא האדם ויאמר, מה, אני הקטן יכול להזיז משהו במערכת? זוהי מחלה מדבקת. אם כל אחד ואחת מאיתנו רק ינסה לחשוב על הרדיוס הקטן, על האנשים שאנחנו פוגשים פה ושם, ושומעים שהדעה שלהם
חלוקה מהדעה שלנו, האם אנחנו מקבלים את הדעה האחרת, האם אנחנו מכבדים את האחר, או חלילה להפך. וכל אחד ואחד מאיתנו יכולים כך להוסיף אריך על גבי לבינה לבניין הבית השלישי, ולסיום סוף גלותנו, ולסיום סוף צרותינו. שיהיו בשורות טובות לכל עם ישראל.